אנחנו בארגון שלנו מלקטים את המקרים שעולים בכלי התקשורת. אני לא מדברת על מה שקורה בשטח, כי השטח בוער, אבל אני מדברת על מקרים שכל הזמן עולים. אתמול קבלן ערבי הטריד עובדות במחנה עופר בזמן שהכינו אוכל לחיילים. הוא אמר לאחת מהם, אחטוף אותך ואנוס אותך, את תהיי שלי. מה קרה לו? הוא שוחרר. יוני 2024, סליחה, זה לא יהיה ארוך מדי, אני אשתדל למרות שהרשימה מאוד ארוכה, בחרתי כמה. רשד מבאר שבע ביצע עבירות מין חמורות ואנס ילדה בת 8. מחבל נוח'בה עשה מה שעשה בזמן שלוחמת שמרה עליו. הנושא הזה עלה על השיח הציבורי באופן גלוי. אסי רמזי גאבה במרץ 2024 הורשע בשני מקרים בעבירה של אינוס ועבירה של מעשים מגונים. הוא מחבל חמאס מורשע שכבר ישב בכלא על עבירות טרור. מדברים על לא לשאול את הנפגעת את השאלה הלא נכונה, לא מדברים על הנפגעת, מדברים על הפוגע. אם הוא מחבל, זכותו של הציבור לדעת שהוא מחבל. אם זה מעשה טרור, זה לא קשור בשום אופן לנוער ולמשפחה. זה מעשה טרור והוא צריך להתייחס לזה כמו כל מעשה טרור אחר. וכאן הקונספציה, כאן הבלבול וכאן הטיוח, ואנחנו לא יכולים יותר. אי אפשר יותר. החוק הזה הוא חשוב, הוא שם על השולחן את התופעה המכוערת הזו, וחייבים לטפל בה באופן הכי נחרץ שיש.